זמן קצר אחרי השעה 10 בבוקר, כוחות מיחידת דובדבן, סיירת גולני ומשמר הגבול נכנסו לאור יום למעצר מבוקש פלסטיני בוואדי בורקין סמוך למחנה הפליטים ג'נין בעקבות מידע מודיעיני משבק. כמו בכניסות הקודמות של כוחות הביטחון לג'נין, גם הבוקר חמושים פלסטינים פתחו לעברם באש. אני זה פה, ירי מאחורי החומה. הפלסטינים דיווחו על 3 פצועים במהלך חילופי הירי, לא היו נפגעים ישראלים. המבוקש הפלסטיני מוחמד אטובאסי, קצין בביטחון המסכל של הרשות הפלסטינית ואסיר לשבר בכלא הישראלי, נעצר על ידי הלוחמים ונלקח לחקירת שבק. اول ما نزل دشعه وهجموا عليه كلهم كانت وحده اليمامه فاتت دشعت عليه الوحده وحملت وحدته وكلفشته واعتدت عليه في الضرب يعني ضربوه هم ينادوا يقول لي يا الاخر مو اللي معك اذا بتسلم مش حالك مفجر بمعركه البيتخون بودكيم اماتوباسي פעיל בג'יהאד האיסלאמי היה מעורב בירי בלוחם הימם רב נגד נועם רז זיכרונו לברכה שנהרג לפני שבועיים בזמן מעצר בג'נין בין היתר באמצעות בדיקה בליסטית של 2 רובי ה-M16 שנמצאו בביתו. אוף, וואלה. אללה אכבר! אללה אכבר! העיר ג'נין שהפכה לבירת הטרור של גל ההסלמה הנוכחי, סערה גם הלילה כשחמושים פלסטינים יצאו אל הרחובות וקראו לטרור נגד ישראל. نادي اخواننا في غزة السلام الذين يدعموننا ونحن نشكرهم على دعمهم لنا دعما ماديا ومعنويا ونتمنى من جميع الضفة ان تشاركنا في هذا الهجمة الصهيونية علينا وان يتضامنوا معنا הפעילות נגד פלסטינים המעורבים בפעילות טרור ביהודה ושומרון נמשכת גם כעת במסגרת מבצע שובר גלים ביממה האחרונה עצרו כוחות הביטחון 6 מבוקשים פלסטינים והמבצע צפוי להימשך עוד חודשים ארוכים.